זה לא דיון 40 חתימות. חברת הכנסת מירב כהן, קריאה ראשונה. חברת הכנסת, רגע, חברי כנסת של האופוזיציה, מיד לאחר מכן, אם ירצה, יעלה גם ראש האופוזיציה. כמו שאתם ודאי לא רוצים שהוא יישאר לבדו, אנא מכם, נא לשמור על כבודם של שני הדוברים, לדבר, בבקשה. חבר הכנסת גלעד קריב, קריאה ראשונה. חברת הכנסת דבי ביטון, קריאה ראשונה. לא לעזור לי, תודה. בבקשה. לאורך שנותיי כראש הממשלה נפגשתי בבית הלבן 20 פעם עם נשיא ארצות הברית. אבל המפגש ההיסטורי עם הנשיא דונלד טראמפ, אבל המפגש ההיסטורי... חבר הכנסת שטרן, קריאה ראשונה. חברת הכנסת גוטליב, קריאה ראשונה. לאורך שנותיי כראש הממשלה... חבר הכנסת קריב, קריאה שנייה. חבר הכנסת בליאק, קריאה ראשונה. לאורך שנותיי כראש הממשלה נפגשתי 20 פעם עם נשיא ארצות הברית. אבל המפגש ההיסטורי עם הנשיא טראמפ היה החשוב ביותר, הידידותי ביותר והמשמעותי ביותר שהיה לי אי פעם עם נשיא אמריקני, ואני מעריך שלא היה משמעותי ממנו לשום ראש ממשלה בישראל. זו הייתה פגישה חמה ואישית שנמשכה 5 שעות. דבי ביטון, קריאה שלישית, נא לצאת. תודה. ביקור ראשון של ראש מדינה. רציתי להגיד לו, חבל שלך. לא, נא לצאת, תודה רבה. ולא לעזור פה, לא לעזור. חבר הכנסת אלמוג כהן, קריאה ראשונה. למה אתה לא מבקר? קריאה שלישית, נא לצאת, כן. מדינת ישראל חזקה, אתה אחראי לאסון הגדול ביותר. נא להוציא את חבר הכנסת קריב. מאז השואה, תלך למנרה, תלך לניר עוז. נא להוציא את חבר הכנסת קריב, תודה. ואתם עם הצעקות שלכם לא יכולים להסתיר את האמת. ביקור היסטורי, הישג היסטורי ועידן היסטורי לפנינו, אם רק נדע להתמיד ולעשות את הדבר הנכון ולא לחזור על שגיאות העבר שלכם, אנשי אוסלו. חברת הכנסת בן ארי, קריאה שלישית, נא לצאת. שלנו 17 שנה בשלטון. חברת הכנסת בן ארי. Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.